לנה שיינפלד, הכהנת הגדולה של המחול הישראלי, יוצרת, רקדנית, ממקימי להקת בת שבע, מנהלת בהצלחה כבירה את התיאטרון מחול שלך. רקדת אצל מרתה גראם, ג'וליארד, אמצד ג'אנר, בינלאומי. ספרי לי על המפגש שלך עם רקדני הברייקדנס. זה היה מפגש נפלא, הם נורא יצירתיים, והם משתפים פעולה בצורה בלתי רגילה. הרקדנים האלה שהם אקרובטיים, יש להם יכולות טכניות בלתי מוגבלות, זו אומנות? וירטואוזיות זה חלק מהשפה של האומנות. זה נורא מעניין שגם באגם הברבורים יש את הוירטואוזיות כמובן, זאת שהקהל מחכה שהפרימה בלרינה תעבור את המבחן לעשות על רגל אחת 32 פירואטים. אותו דבר בברייקדנס, הבחור שלנו עושה פה על הראש. על הראש הוא עושה 32 פירואטים, זה מדהים. רינה שיינפלד, זה מעבר חד. רינה שיינפלד כבר חוללה לצלילי באך, שופן, אפילו לאונרד כהן, אבל עכשיו היא רוקדת, רוקדת, דעתי אולי עושה עוול, מחוללת לצליליו של שלמה ארצי. זה נקרא ולס ב-5:30, כך קוראים למופע שעלה בשבוע האחרון. ואם אנחנו מכנים אנשים כדוקטורים ופרופסורים, אז למה שלא נאמר ערב טוב לך פרימה בלרינה, רינה שיינפלד? ערב טוב. תרקוד, היא אמרה לי, תרקוד. הברושים לא ידעו אם לצחוק או לבכות. תרקוד כל עוד אתה יכול, אני לא בנוי לשיעור מחול. בליבי אמרתי כבר כמה שנים, למה שלא תעשי ערב? זאת אומרת, זה לא מתוך השכל, זה מתוך הצורך. לעשות ערב שהוא ישראלי, עם שירים ישראלים. אבל מה הוביל אותך דווקא לארץ? או, אז זה היה מקרה שדווקא הופעתי באטלנטה, בארצות הברית, לרגל 50 שנות במה שלי, ונסעתי במכונית עם ישראלים לחזרה, והם שמו שלמה ארצי. ושמעתי את השיר, אתמול היה טוב יהיה מחר, ואני חיפשתי מוזיקה למצגת שלי. ואמרתי, וואלה, שימו את זה, זה מה שאני לוקחת. זה כיף גדול, זה באמת מדהים, זאת אומרת לי זה מדהים, זה כיף לא נורמלי לקום בבוקר ולהיות מסוגלת לרדת לסטודיו לחלל ריק ולהשמיע את קולי. אפילו לפני שנכנסת כאן והתיישבת בכיסאיך, עשית כאן איזה כמה פירואטים כדי להתעורר. אגב, זה היה מאוד מעניין, כי זה לא אחד השירים הקלישאתיים של שלמה ארצי, אלה שכבר אנחנו יודעים בעל פה. מה שמענו? נכון, להבדיל בין הטוב והרע, יש שם משפטים נפלאים כמו... לפעמים ציפור עוד שרה ועושה לי טוב, משפטים שמאוד ריגשו אותי ועליהם... איכשהו קיבלתי את ההשראה לריקוד. בעצם אחרי כל השנים האלה זה לא משעמם אותה. סופו לא מושה תפיקי תיקי למה עשיתי פפו לא משיתי. וואה תיקה למה. וואה עשיתי כדי כפה חד נשי. תפיקי לי בת עשיתי פרוע פפי. כולו מוטה פפה לי כזאת המפה תיקי שכפה לטס המפה תיקה פחו פונקו שטיפה. כן, אין בעיה להבין אותך. הילדים אומרים שאת לא נורמלית. אני בת 72. אני ילדה. כשאני רוקדת אני ילדה. אני רואה את הנכד שלי בגיל שנתיים. איזה סקרנות. כל דבר מעניין אותו. אני חושבת שסקרנות, סקרנות לאמת, היא דבר מאוד חשוב, אם אני צריכה להגיד משהו כללי לצעירים. כל הזמן מדברים על זוגיות, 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 המילה המעצבנת, ואני לא... זה נשמע ביזנס, זה מפתחים טכניקות. טכניקות איך באמת, בכל הכיוונים, איך לגדל ילדים, איך לעשות זוגיות. אהבה שלי לבן זוגי היא קרתה באמת כמו אש. פתאום רק כשראיתי אותו אני הרגשתי שהלב שלי נפל למכנסיים, וזה באמת קרה באופן פיזי. אני חושבת שאם אתה עובד לפי החושים שלך, לפי האינסטינקטים שלך, לפי הניסיון שלך, זה קורה, הדברים קורים, והטבע מלמד אותך. גם למות זה פרויקט.
יש מוות שהוא קל ויש מוות שהוא נוראי. אני לא ידעתי ויש דרך אחרת, כי כשאני ליוויתי את אמי אל מותה, זה היה מאוד קשה. הכי מפחיד אותי זה שהחברה לא כל כך יודעת לטפל בסוף החיים ובמוות. טיפ קטן לבריאות בחיים זה שתי בננות בבוקר. למה? כי בננה גורמת למצב רוח טוב. זה הבננות שאני אוכלת בבוקר, הן עושות... מה הכי חשוב לי בחיים? לחיות. אין טעם להידבק לצרות, הן באות לבד. צריך יותר להידבק אל החלומות ואל היצירתיות, אל הסודיות הזאת, אל המסתוריות שיש בחיים. ערב טוב, האורחת שלי באולפן נולדה בשנת 1938 בתל אביב. בגיל 12 החלה לרקוד בלט קלאסי. אחר הצבא למדה בבית הספר למחול מודרני של מרתה גראם בניו יורק. בהמשך עברה לג'וליארד, שם פגשה את הכוריאוגרפית לימים פינה באוש. היא הייתה בין מקימי להקת בת שבע והפכה לרקדנית ראשית, כוריאוגרפית, מורה ומנהלת הלהקה. היא זכתה בהכרה בינלאומית כאחת הרקדניות החשובות בדורנו. ובמסגרת עבודתה הצליחה ליצור שפת מחול ייחודית ומקורית המשלבת חפצים, קולות אדם, שירה, וידאו, מוסיקה וציור. ערב טוב לך, רינה שיינפלד. ערב טוב. טוב לראות אותך באולפנינו. גם נעים להיות פה. פעם הייתה איזושהי אקסיומה על רקדנים שהם פגי תוקף. ממש כמו ספורטאים בגיל מאוד מאוד צעיר. אני חושב שאת ממש ניפצת את האקסיומה הזאת והעפת אותה לכל הרוחות. נכון, אבל גם היו לי דוגמאות של רקדנים גדולים וקוריאוגרפים גדולים כמו מרתה גראם וכמו מרס קנינגהם וגם יפנים שהיו לי לדוגמה. אבל מה אני אומרת? אני אומרת שהריקוד, קודם כל יש הבדל בין ספורט וריקוד. בריקוד אני תמיד אומרת לתלמידים שלי, זה לא שרירים, זה שירים. אז אם הריקוד רוצה לשיר והגוף של הצעיר והמבוגר יכול לשיר, אז הוא שר. זה לא עניין של שריר. כן, אני חושבת שבאמת בריקוד יש הרבה תנועה בעיניי. יש הכי הרבה תנועה שאני מכירה, ותנועה די מופשטת מהרבה מובנים. תנועה רגשית, סוחפת. ומצד שני, יש גם הרבה קולות שמדברים בשפת התיאטרון, שאתה יכול להתקרב יותר קרוב לבן אדם, כי התנועה המופשטת, יש בה המון רגש ויש בה המון התחככויות, הרבה קונטקט. עבדתי הרבה בשיטה של הקשר וההתחככות וההתחברות בין הגופות של הרקדנים, בין הנפשות שפועלות בריקוד. מצד שני, גם הנפשות מוציאות קול. כי אני חושבת שזה הדבר הכי מושלם שאפשר גם לנוע וגם להוציא קול. כי הכלי הזה, אם הוא סתום, זה מפריע לי. אם הוא גם מוציא מילה מתוך מבפנים, זה נראה לי הכי מושלם. ויש באמת בסוף רגע שהם קצת מתעלים, כלומר שלאורך כל הריקוד, כל פעם אם יש נניח דואט או יש טריו, מופיע מאחור, מופיע איזה דמות שדונית, שהיא כאילו הצד השני שלהם, או האליל הקטן, או השד הרע, או השד הטוב, שעוזר או מפריע לאהבה שביניהם, או לפחד שביניהם, או למה שמתרחש. ובסוף הם כולם מופיעים במין תהלוכה מאוד... מלכותית וססגונית, כי התלבושות מאוד מאוד עשירות, מאוד צבעוניות, חצי נמריות, חצי חתוליות, חצי מאוד ברוקיות גם. יש איזה מין תצוגה של כל הרקדנים, כאשר שניים מהם לוקחים תפקיד של, אתה אמרת מלך ומלכה, שזה נורא יפה, מוצא חן בעיניי. אני חשבתי באמת על בודה ובודאית. יש תפיסה דתית בריקוד, רליגיוזית, שיש בה את שני הצדדים. כלומר, יש בה את השלווה ואת ההרמוניה ואת הניסיון להתעלות הנפש ולרוחניות ולחיפוש השלווה. אבל יש בה גם, הפעם הזאת, בניגוד לריקודים הקודמים שלי, יש בה גם את הרליגיוזית הקצת נוצרית, או הרליגיוזית אמיתית, לא רק אבסטרקטית, של גם חטא ועונש, ויש הרבה פעמים בריקוד תחושה, לי בכל אופן, שאנשים הם חוטאים, ומרגישים את זה שהם חוטאים.
דבר שלא, לא, בריקודי הסולו שלי, או בעבר, לא, לא, לא היה המוטיב הזה של החטא, או של היצר, הייתי אומרת, יצרים. זה היה קיים אצל מרתה גרהם יותר, נאמר. נכון, זה היה קיים מאוד מאוד אצל מרתה גרהם, וכשמרדתי במרתה גרהם, בעיקר מרדתי בה בגלל האובר יצריות שהייתה בריקודים שלה, בייחום המופרז של בינו לבינה, הוא והיא, ועזבתי את זה כבר כמעט 15 שנה. ובאמת בריקוד הזה אני חוזרת קצת, אומנם בצורה לגמרי שונה ממרתה גרהם שעשתה את זה, בצורה מאוד מיתולוגית ומאוד סיפורית. הריקוד הזה אין לו סיפור ממש, אין לו תוכן ועלילה, אבל יש בו די אבסטרקציה של יצר. אז אני שולף את השאלות, את השפן תחזירי בחזרה. יפה, שיחזור עם אחיו. ובכן, 6 שאלות ב-60 שניות. וכן, הנה השאלות. מוכנה, רינה? 1. המשטר החמור בו מצוי הרקדן מזכיר מנזר. האם ברחת או חלמת לברוח פעם ממנו? אם כן, איך הייתה החזרה? מנזר הריקוד, המנזר שהריקוד כופה על הרקדן. לא, אף פעם לא חלמתי לברוח. לא חשבת אף פעם לברוח מזה? לא. ממש. לכן אני בתוכו ואני מאוד אוהבת אותו. אז לחזור אליו זה טוב. אין לך חלומות לאכול המון ו... אם אני רוצה לאכול, אני אוכלת. אה, כן? המון. שאלה מספר 2. הנך עוסקת בחפצים, בלהקה לעומת זאת ישנם רקדנים. האם לעתים הנך מתייחסת אליהם, אל הרקדנים, כחפצים? לא, בשום אופן לא. אני מתייחסת לרקדנים כבני אדם, ואני חושבת שרקדן הוא גם לא נזיר, הוא בהחלט בן אדם, ודמות מאוד אנושית, והיחס שלי אליו הוא קודם כל, ולריקוד כאל דבר אנושי מאוד. שאלה מספר 3. רקדן חייב לוותר ולהקריב למען דרך חייו. על מה ויתרת את? אולי קצת על רגיעה, זאת אומרת, יש לי כל הזמן החיים שלי הם במתח, אבל לא ויתרתי, כי לא ויתרתי על ללדת ילדים שבזמנו היו דעות קדומות שצריך להיות לא להינשא ולא ללדת ילדים. לא ויתרתי על כלום, אני חושבת. שאלה מספר 4. ידועות אגדות על קנאת רקדנים. מה באמת את חשה כלפי שותפות מתחרות? טוב, אמרתי את זה קודם, מה שהמורה שלי, מרתה גרהם, בזמנו אמרה, זה שאין תחרות. התחרות האמיתית היא שלך עם עצמך. וכשהייתי צעירה מאוד, חשבתי שהיא סתם מזמברת לי את השכל, אבל לאט לאט אני יותר ויותר מסכימה איתה. שאלה מספר 5. בארצות הברית, הקוריאוגרפים, בראש מחפשי האתגר והחידושים, ההתעניינות בהם עצומה. מדוע המצב בארץ כל כך שונה? זאת שאלה קשה. תראי, אנחנו לא הבטחנו לך רק שאלות קשות, קלות. זאת שאלה שאני שואלת עצמי כל הזמן. אולי אין מספיק מודעות למחול, אולי לא מספיק... יש תקציבים למחול, אין תשתית מספקת כדי שאפשר יהיה להרים את האומנים והיוצרים, כי אני חושבת שיש המון כישרון בארץ. שאלה מספר 6. הגיל גובה מס אכזרי בעולם המחול. כיצד את מתארת לעצמך, רינה שיינפלד, שאינה רוקדת יותר? זה ממש בעיה. כן? כן. כרגע אני עדיין לא יכולה לראות את עצמי לרוקדת, אבל ניתן לזה שזה ייקח, זה יקרה לאט לאט באופן טבעי, כמו שהחיים ילמדו אותי. זאת אומרת, אני לא יכולה לתאר לעצמי מה יהיה כשרינה לא תהיה בכלל, אבל זאת אותה שאלה כמעט. רינה, תודה רבה לך על גילוי הלב. הנה, אני נתן לך את השאלות למזכרת. תודה רבה לכם, תודה רבה לך, רינה שיינפלד, שבאת אלינו. תודה רבה. את הולכת לרקוד עד היום? נהניתי מאוד. את הולכת לרקוד היום? אני חושבת שהיום אני כבר הולכת לנוח. יש עוד יצור שאת הבאת לעולם, איזה ספר שירים. מאוד מרשים. אתה תרקוד, אני אמעד. ההשראה הזאת אפילו הצטרפה למחול ב-97, נדמה לי זה היה. לא, היא רק עכשיו תצטרף למחול. השבוע האמת. ב-97 עשיתי שירים שלא כולם בתוך הספר הזה, חלקם, ואני קראתי, כשלא רקדתי, קראתי בפס הקול, והבנות, הלהקה רקדה את זה. עכשיו אני, האמת, משלבת את השירים, זה לא בקטע של הפסטיבל, אבל בקטע שאני עכשיו עובדת עליו ומופיעה בו, אני משלבת 4 שירים. יש שיר אחד שאני פשוט, הבית האחרון שלו הוא פשוט מופלא. אני פותחת דף, עלה שיעלה, אני רוקמת עמק. כן. היש יפה מזה.
זה באמת שיר שאני רוקדת אותו. אני עכשיו מקריאה את השירים ורוקדת בו, לא מקריאה, אומרת אותם ורוקדת. זה גם חוויה מאוד חדשה בשבילי ומאוד מעניינת. רינה שיינפלד פרסונה, רוקדים אחד אחד, ויהיו לך כמה קולגות, תפגשי שם. כן, רציתי להגיד בקשר באמת לפרסונה, שמיכה דיבר קודם על העבודות הגדולות שעכשיו, דיברתם על המולטימדיה ועל השילוב. בפרסונה זה מולטימדיה בין אנשים, זאת אומרת, כאילו, אני נורא מאמינה בערבי סולו, כפי שאת מתארת לעצמך, עשיתי המון ערבי סולו, וזה... אני חושבת שזאת אומנות מאוד מיוחדת. חוטים של סולו גלים. חוטים של סולו גלים. קיץ 87. נכון. עשיתי הרבה עבודות. בלילה בבלח. וצלו תכלת. כן. ואני נורא שמחה שהחליטו לעשות מין דבר כזה, כי אני נורא מאמינה. אני אוהבת גם את כינור סולו, אני אוהבת רקדנית סולו הודית. יש משהו שאתה רואה אדם אחד, עולם שלם. את הזכרת את אריאן מנושקין כמי שהשפיע... באופן, דרך מסוימת על דרכך שלך, אבל מתוך עולם המחול הטהור, מי השפיע עלייך במיוחד? כן, מרס קניגם. המילה טהור היא בדיוק המילה המתאימה, אבל בדרך כלל המילה טהור נורא מפחידה אנשים, כשאומרים אבסטרקט על ריקוד. בשבילי אבסטרקט זה מאוד אנושי, ומרס קניגם בשבילי הוא האדם עם ההומור, עם האומנות הצרופה אולי, יש לו גישה ותפיסה מאוד פורמליסטית, אבל בעיקר כדי להדגיש את האנושי ואת הטבעי שבמכונה הזאת שאנחנו משתמשים בה בריקוד. אנחנו נאלץ רק לראות תמונות לצערי. הנה זה מרס קניגהם, זה כנראה סולו ורואים אותו מפהק. כך שאפשר להבין שיש לו הרבה הומור, וגם פיהוק נחשבת לתנועה בימים אלה. אפשר לראות כאן המשך סולו שלו, ונראה מאוד מעניין, מאוד רגיש, מאוד אנושי. ואני עוברת לדף הבא שמתאר את מה שעשה ג'שפר ג'ונס על הזכוכית הגדולה של מרשל דושאם. ומרס קניגהם רקם ריקוד מקסים לתפאורה הזאת. רציתי לספר מדוע בעצם מרס קניגהם כל כך חשוב מבחינתי. כיצד הוא השפיע עלייך, על העבודה שלך? למעשה אני תלמידה של מרתה גרהם בעיקר, ועשיתי הרבה עבודות וריקודים שלה. אבל מרס היה האיש שבעצם דחף אותי ליפול יותר עמוק בתוך הקריירה הזאת. הוא לימד אותי... האמת היא שהוא נתן לי מפתחות לפתוח הרבה דלתות ולפרוץ הרבה כיוונים בתוך האומנות. וזה הפלא שלו. עד היום כל מופע שלו זה אירוע בשבילי. הנושא העיקרי זה המקריות, הצ'אנס. גם במפגש בינו לבין האומנויות האחרות, כשדיברנו על תיאטרון, הוא מצלצל אל האיש שעושה לו את התפאורה, אל הצייר הגדול, אם זה ראושנברג או כל מי שחי איתו, או אל המוזיקאי. הוא אומר לו, אנחנו נפגשים בפרימירה, אני עושה פרימירה ב-13 לפברואר וכולי, ניפגש שם. לפני כן הם לא מדברים, הם לא מתפלספים על הנושא, וגם רקדן שלו בעצם בא ביום ההופעה, ורק אז הוא יודע מה הוא רוקד, עם איזה תלבושת הוא ירקוד, מה תהיה המוזיקה שהוא ישמע, ואפילו אם יהיה אור או חושך באותו רגע. מה שקורה זה שזה נותן חיים לאותו רגע למופע עצמו. בארץ? הקהל הישראלי לא תמיד קיבל אותך, נכון? בהתחלה היית קצת מין חדשנית מדי. נורא בהתחלה, נורא, מאוד מאוד בהתחלה. כשחזרתי, אני למדתי בארצות הברית, ועשיתי שם גם עבודות. למדתי בג'וליארד ואצל מרתה גרהם ומטרופוליטן אופרה בעל סקול. בקיצור, אשת העולם הגדול מגיעה לישראל ופוגשת קהל די פרובינציאלי. ומקבלת ביקורות, הקמתי להקה ועשיתי ערב באמת מאוד מעניין. וקיבלתי ביקורות באמת מאוד שפגעו בי, ואז הבנתי את הפרינציפ, איך זה... כמה קשה פה. מה אמרו? מה ראו? תראה, היו ריקודים יותר אבסטרקטיים, הרקדניות שלי לבשו, הגוף שלהם היה מאוד חשוף, כאילו בגד ריקוד, לא שמלות, ולא הסתירו, לא הסתרתי את הגוף, וגם רקדו רקדנית עם רקדנית, ריקודים מאוד פיסולים אבסטרקטיים.
אז היה המבקר הכי גדול שלנו, בלי להזכיר את שמו, אמר שזה פורנוגרפיה, ואני לא... זה נשמע ממש אבסורד. ממש. כן, נו, הדברים שרואים על במה, אז... אבל לאט לאט למדתי להכיר את המקצוע. וכשאמרו שאת רוקדת מהראש ולא מהלב או מהבטן, זה הכעיס אותך? לא, אני לא זוכרת שאמרו דבר כזה, אבל אם אמרו, אז איפה פה בארץ מישהו אמר? אין לי מושג, האמת. אם אמרו, אז אולי התכוונו לתקופה שבה אני הלכתי לבאו-האוס, והשתמשתי בריקודים שהיו בהם הרבה גיאומטריה. הייתה לי תקופה שהייתה כולה גיאומטריה. רקדתי עם חפצים של קוביות, מקלות, קווים. רציתי לברוח מתקופה שבה היה הכל הוא והיא, וסקס, ויחום, ואקשן. ואמרתי, אני צריכה להתנקות מזה. יש עוד דברים בעולם חוץ מזה שאני רוצה להתחבר אליהם. והתחברתי לדברים שהם הרבה יותר מיסטיים, שדווקא גיאומטריה הביאה אותי אליהם. אחר כך הייתה לי תקופה עם טבע, שרקדתי עם מים ועם חול, ואחר כך עם אור וצל. היו לי הרבה תקופות, אז אולי התכוונו לתקופה הזאת שהיא נראתה כן. בצורה חיצונית, כן. מאוד גיאומטרית, אבל גם אחרים אמרו שלעולם לא נשארתי קרה וגיאומטרית, כן. כמו בבאו-האוס, אלא שהבאתי את האקשן ואת הדרמה האנושית שהייתה בי קודם. רינה, כל חייך זה ריקוד? זה יהיה לעולם ועד, וזה החוט המקשר בין כל התקופות? תראי, אפשר להגיד את זה ככה, אבל אני הייתי אומרת שכל חיי הם החיים. כי קודם כל זה החיים. כן. החיים. אבל השאלה למה הכוונה החיים. בריקוד הזה שלי יש משפט אחד מאוד מעניין, שהוא בעצם המוטו של הריקוד, שאומר, הרי הנפש גדולה והחיים קטנים. אז יש אנשים מתרגמים את זה לכל מיני... פירושים. אחת אמרה לי שהיא מפרשת את זה, שהנפש היא גדולה, זה כולם מסכימים. והחיים קטנים, כלומר, אין מספיק זמן לחיות את כל מה שהנפש יכולה לתת. נכון, עוד יכולה להשתיק המון. אני שואלת, מה עם קצת לנוח? מה זה לנוח? בשבילי זה מנוחה לרקוד. עבודה שלי זה מנוחה. לנוח ממה? לנוח מהחיים? לרינה שיינפלד, אף אדם לא יוכל להכתיב מתי להפסיק לעבוד. מי שמכתיב לי עד מתי, זה הגוף שלי, וזה אני, וזה הלב שלי, וזה העולם הפנימי שלי. בלילה בא המלאך, מן החלון פתח, פתח את הדלת, שבר את הבטון, נגע בלבבי, עקר הרים בתוכו, השתיל נהר, הדליק בי אש, חזר אל השמיים מחייך שובב ושר. מאז אני מלאה בשיר, כמו תיבת נגינה מזמרת. שאלה קשה אם אני יכולה לראות חיים בלי יצירה. האמת שהרבה פעמים אני אומרת על וי שכן. כלומר, מה אני צריכה את זה? בשביל מה אני צריכה את הגיבנת הזאת שמונחת עליי? מצד אחד, כן? אם אני רוצה להיות קוטרית ולהגיד, מי צריך את זה? מצד שני, אפשר להתעלם שברור לי יותר ויותר עם החיים, עם השנים, שזאת זכות גם, שזאת זכות גדולה שנפלה בחלקי היכולת הזאת לברור משהו, יש מאין. כאילו, סך הכל אנחנו הרקדנים, הבמה בשבילנו זה כמו דף חלק שעליה אנחנו רושמים את הקיום שלנו בסך הכל, את הגוף שלנו. זה לא נעשה יותר קל להיות אומן, לא בארץ ואני מתרס מי שלא בעולם. אז יש תקופות שהן מאוד מאוד קשות גם כן, אני לא יכולה להגיד שכל הזמן אני אפ ומאושרת ושמחה עם זה. יש תקופות שהן בהחלט, הייתי אומרת, הלוואי באמת שאני אהיה רק סבתא ועם הנכדים ואשמח. זאת הבריאות שלי, אפילו רק לזוז. זה אנשים בגילי היום מתחילים לעשות ג'וגינג, לעשות קאנטרי קלאב, לעשות כל היום פעילות, כי אקשן זה, הרופאים אומרים שזה דבר בריא, אני עושה את זה כל החיים. אז דווקא אמרתי, אוי, אולי אני כבר אנוח. אני לא...
הגוף עייף, תזבי אותו, תני לו לנוח, הוא כבר עשה את שלו, אבל זה לא ככה. כי ככל שאתה יותר עובד עם הגוף שלך, הוא טוב אליך. אני לא רואה את זה כרגע, אבל אני בהחלט מתארת לעצמי שיבוא רגע ש... אני לא אוכל להמשיך לחיות כמו שיבוא רגע ש... אתה יודע שאני גם לא אוכל להמשיך לחיות. זה יבוא ביחד? אם זה יבוא ביחד, איזה טרגדיה. לעבוד הרבה הרבה לבד, יש בזה גם המון בדידות ו... לפגוש אומן עם ארץ אחרת, עם אנרגיות שונות, עם מנטליות אחרת, עם... And when Rina talked to me, it is very much like animals. It is very instinctual. This is, yes, I want to work with her. ובאמת, בתקופה היא רקדנית, הייתה כמעט נזירה או בתולה, ואתה יודע, הבלרינות הקלאסיות היו כאלה שלא חשבת שיש להם משפחה, והיא אמרה, לא תהיה לך משפחה, אבל כשנסעתי לניו יורק, ואני תמיד אמרתי לעצמי, אין, החיים והריקוד, האומנות זה אותו דבר. לא, אני לא אוותר על להיות אמא, אני לא אוותר על הלדת, אני לא אוותר על להיות תראה, אישה. זה התחיל הכל משיחת טלפון של הגברת הברונית, הגברת בת שבע דה רוטשילד, שאמרה לי, רינה, יש לי רעיון משוגע במבטא הצרפתי שלה. אני הולכת להקים להקה, אני אקרא לה בת שבע. זה רעיון משוגע, היא אמרה. אבל את תיסי עוד פעם לניו יורק, ומרתה גרם תיתן לך את התפקידים שלה, ואם אתם תבצעו את התפקידים שלה טוב, תקבלו את ה... אנחנו נקבל את הרשות להופיע עם הריקודים האלה. רינה שיינפלד, רקדנית וקוריאוגרפית, תלמידתה של מרתה גרם, שגם רקדה את עבודותיה במסגרת להקת בת שבע בארץ ובעולם. רינה, מה הייתה מרתה גרם בשבילך? מרתה הייתה היועצת האומנותית של להקת בת שבע בזמנו. היא עבדה בארץ הרבה, באה לארץ לפחות פעמיים עד שלוש בשנה, ועמדה מקרוב על העבודות שלנו ולימדה אותנו את העבודות שלה. הקשר שלי איתה בעצם התחיל לפני להקת בת שבע. היא נתנה לי בזמנו מלגה לבוא לארצות הברית וללמוד אצלה וכולי, זאת היסטוריה ארוכה. ושנה לפני שהוקמה להקת בת שבע, נסעתי שוב לארצות הברית ללמוד אצלה את התפקידים שבעצם היא בנתה לעצמה, מתוך עצמה. תפקידים כמו לתוך המבוך ולילית בגן העדן אחוז המלחמה, תפקידים כמו הלנה מטרוי, קלאסיקה, שהיום זה כבר קלאסיקה. את אומרת, היא נתנה לך תפקידים שהיא בעצם בנתה לעצמה. זה היה בתקופה שהיא עצמה עדיין רקדה אותה? בהחלט רקדה עדיין, לא אולי את כל התפקידים האלה, את לתוך המבוך למשל היא לא רקדה, ובאמת היה לה קשה למסור את העבודות שלה. זה דורש על זה גדלות, גדלות רוח לעשות את זה. כן, אני חושבת שעשתה את זה מתוך רצון לתת לארץ שלנו משהו, מתוך היחסים שלה עם הגברת בת שבע דה רוטשילד, שהיא רצתה שתוקם פה להקה על רמה מאוד גבוהה. הייתי אומרת ש... בת שבע בעצם הייתה בשבילנו כמו דיאגילב, היא הביאה את מרתה גרם לארץ, היה לנו רפרטואר יוצא מן הכלל, וביצענו אותו גם בצורה מיוחדת במינה, שהיא התקבלה ועשתה מהפכה. נמאס לי כבר החושניות הזאת, כי אצל מרתה גרם כל הזמן היה סקס, סקס, סקס וסקס, ומאבק בין המינים בצורה מאוד חריפה. ואני כמובן מילאתי את הרקדנית הסקסית והמפתה והשטן, וכולי. ועשה לי רושם שאת מאוד אוהבת את התפקיד הזה. אני מאוד אוהבת. גם של מפתה וגם של שטן, זה ישר עלייך לא במכלל. זה היה טוב מאוד, אבל כשרציתי לעשות עבודות שלי, חיפשתי עולמות אחרים. כי זה גם ישראל, זה גם הטבע שלנו, זה משהו שהביא אותי, ונורא שמחתי כשגיליתי את העולמות האלה. והמשכתי את התהליך הזה, כי יותר מעניין אותי לחפש, ואני חושבת שבאדם אחד יש את כל העולמות. אתה לא צריך 16 איש בשבילי. אני גם כקהל מאוד מאוד אוהבת ריקודי סולו. מה היה ריקוד בשבילך בתקופת הילדות? הצלה, הריקוד היה משהו... זה גם קרה במקרה, אבל זה כל כך מוזר. אני לא ידעתי, לא היה רקע בבית. אף פעם לא ניגנו בטהובן או שופן, תמיד ניגדו דווקא חסידים, ריקודי עם יותר, יותר צלילים
מי האיש חפץ חיים, שאני מאוד אוהבת את זה עד היום. זאת אומרת, המנגינות האלה של אבא מתנגנות. אבל זה בא פתאום במפתיע. אני פגשתי ילדה בכיכר דיזינגו, והלכתי עם אחותי לטייל, והייתי בת 12 כבר. והיא ראתה שאני עושה שפגת, ואני עושה גשר. והיא אמרה, את חייבת לבוא לרקוד למי ארבע טובה. ואמרתי, מה זה לבוא לרקוד למי ארבע טובה? לא ידעתי אפילו שיש כזה דבר סטודיו, וילדה בת 12 כבר. היא נתנה לי את הכתובת, קרן קיימת, באתי הביתה, לקחתי את אבא ביד בכוח, ואמרתי, הולכים לרשום אותי לרקוד אצל מי ארבע טובה. והיה לי מזל. הוא הלך איתך. הוא הלך איתי לגמרי בשמחה, בטוח. וברגע שנכנסתי, רק נפתחה הדלת, והיה שם ריחות וזיעה, ובגדים נזרקים, ורחילות, ומשהו כל כך משוחרר, ויחד עם זה, עם המון משמעת, אמרתי, וואו, יש כזה דבר בכלל. ואז נכנסתי לשיעור, אני זוכרת יפה, הייתה לי סמלה כחולה שאימא שלי תפרה, עם סרט גדולה על הגב, כחולה עם נקודות לבנות, וקראו לזה טופלח, ועשיתי את השיעור, והייתה מורה מדהימה, קודם כל יפהפייה, עם ציפורניים, והיא ניגשה אליי, ולאורך הגב סרטה אותי ככה ואומרת, מה שמך חביבלה? אז הבנתי שאני גם מתקבלת מאוד טוב לעולם הזה, והמנגינות, שופן, אני השתגעתי, אמרתי, זה המקום שלי, זה העולם שלי, וזה היה מזל. I was very excited by this invitation and about this idea at all to, you know, I'm part of history, it's true, but the question is being together with Pina Bausch, Pina and Rina, which we were really good friends. In the workshop, I brought a lot of props, objects, which I brought with me, because I'm known as the lady with the objects. I'm working with objects. I love objects. Objects are very objective. You know, they are more objective than a human being. פעם הראשונה שפגשתי את פינה, הייתה כשנפגשנו באודישן לג'וליארד, בית ספר למוזיקה וריקוד. ומיד נוצר בינינו איזה קליק מסתורי, מיסטי, שקשה להסביר אותו. גם באמת השם שלנו לגמרי דומה, צריך רק קו קטן. ובאמת הלוק הרבה פעמים התבלבלו. והקשר היה מאוד מיסטי. היא הזמינה אותי להופיע, אחרי הפגישה הזאת היא הזמינה אותי להופיע בוופרטל, בעולם שלה. וגם לנהל את בית הספר של קורטיוס, איפה שהיא למדה. אנחנו רואים, רינה, לאורך כל הרעיון איתך את הקטעים ברקע שקשורים למופע הזה שאת מעלה. מה את לוקחת מההיכרות שלך איתה ומהרפרטואר שלה למופע הזה? איך זה מתבטא? אני לוקחת, זה היה באמת החלטה מאוד חשובה, מה לשלב, איך להביא את פינה לרקוד איתי שוב פעם. כי היא גם כותבת במכתב, ותן לנו שוב לרקוד ביחד. ובחרתי בסוף לקחת סרט שנקרא קינתה של המלכה. שזה סרט היחידי שפינה באוש יצרה אותו בעצמה. שאר הסרטים, יש המון סרטים לבחור, של מה שעשו עליה עם הריקודים של הלהקה. אבל אני בחרתי משהו שהוא בא מתוכה, מהעולם שלה. בקליק בינינו, הוא לא יומיומי. כן. למה מיסטי? אני אגיד לך סיפור נורא מוזר. כשהופעתי בסן פטרבורג לפני שנה, שנתיים גם, פעמיים הופעתי שם, היה כנס לפינה באוש, ואני רקדתי פתקים לפינה באוש, אז הייתה פינה, רינה, תראה שני השמות שלנו, פינה ורינה, רק קו קטן, וזה אותו שם, והמפיקה והעורכת התוכנית, שמה היה אינה. אז היא נתנה לי דוגמה של שלוש נזירות שחיו במאה, אני לא זוכרת איזה, שהם עלו על מוקד דרך אגב, ושמן היה אינה, פינה ורינה. מה את אומרת? זה מיסטי, נכון? לגמרי. הספקת להיפרד ממנה? לא.
לא, אבל אני חושבת שבריקוד הזה אני קצת נפרדת מנה, אני קצת מבינה את ה... לא ממש, אבל יש איזשהו תהליך של הבנה ש... אבל לא, אני מחזקת את הקשר תוך כדי הריקוד. הללויה, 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 הללויה. בזמן תפילה להוכחה, אישה טבלה על גג מולך, יפה וירחית עד זעזוע. והיא שברה את כתרך, היא גזרה את שערך, קשרה אותך ושרת הללויה. וגם אם דבר האל צדק, האהבה היא עזרה לי רק לשלוף לפני כל אקדוחן פרוע. לא שיר תלונה אני לחשר, לא שיר צליין קדוש מואר, רק שיר שבור וקר של הללויה. הללויה.